תראה מה קורה בקבוצה הזאת. קדימה, קדימה. יש לו פתיחה של שתי אצבעות, חוק נהדר, תמשיכו. אפשר להגיע ל-18. אפשר להגיע ל-18, אצל גברים גם, קדימה. תעזוב אותה, תשחרר אותה, תן לו לצחוק לך, ואתה תפס את האף. שקט מוחלט, תעצמו עיניים, יכולים לצאת צחוקים, חבל לכם על הזמן. לא שקט, תמשיכי ככה, נהדר, יש לך פתיחה טובה. יופי, הנה הרים את הרגליים, זה עוד את יוצא. קדימה, לעצום את העיניים, ממש. תהליך, יצא עליי הכל. מצוין, מצוין, את נהדרת, תשמעי, הצלחתי בטיפול, קדימה. שמצולם בשיטת HD. באמת, באמת, אתם לא מבינים איך זה נראה למחשב, עוד מה תראו את זה. פשוט ערוץ 2 ביקשו ממני למחר. עוד פעם, שקט מוחלט שוב. לעצום עיניים. אנשים שלי 500 שקל לשעה הזה. קדימה, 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 עוד שחרים. תהי שם, תהי שם. נהדר, חוויה מדהימה. אוקיי.